בית הכנסת נקרא בלשון חז"ל מקדש מעט. כביכול היום שחרב בית המקדש ואין לנו את בית המקדש שבעזרת השם ייבנה במהרה בימינו, אבל כרגע אין. אז כתוב שבזמן שבית המקדש היה קיים, השכינה הייתה שורה בבית המקדש. כל המימד הרוחני היה נמצא בבית המקדש. אבל היום, בימינו שהוא חרב, בתי כנסיות נקראים מקדש מעט.